הפעלת מפוח עליון ל-20 דקות על ידי הלחצן הירוק. עכשיו הטיימר יספור לנו 20 דקות, אחרי 20 דקות יכבה את המפוח. אם רוצים לכבות את זה לפני 20 דקות, נלחץ על הכפתור האדום. עכשיו התדר יתחיל לרדת על מנת שהמנוע יתחיל להסתובב לאט לאט, ואז הוא יתחבא בסוף. עכשיו זה נכבה. ויש לנו גם אפשרות על ידי שעון, להפעיל אותה על ידי שעון. נלחץ עכשיו על המעקב של השעון. עכשיו עוד פעם התדר יתחיל לעלות עד ל-35. אנחנו לא רוצים לאמץ את המנוע, לכן אנחנו לא נותנים לו עד 50. הפעלת מפוח עליון ל-20 דקות על ידי הלחצן הירוק. עכשיו הטיימר יספור לנו 20 דקות, אחרי 20 דקות יכבה את המפוח. אם רוצים לכבות את זה לפני 20 דקות, נלחץ על הכפתור האדום. עכשיו התדר יתחיל לרדת על מנת שהמנוע יתחיל להסתובב לאט, ואז הוא יתחבא בסוף. עכשיו זה נכבה. ויש לנו גם אפשרות על ידי שעון, להפעיל אותה על ידי שעון. נלחץ עכשיו על המעקב של השעון. עכשיו עוד פעם התדר יתחיל לעלות עד ל-35. אנחנו לא רוצים לאמץ את המנוע, לכן אנחנו לא נותנים לו עד 50.